שאבא במילואים ואמא בלימודים, אז מי העוזר לי לבנות עפיפונים ואוניות? ומי מספר סיפורים ומי מסדר סידורים? על מי צועקים בגללי? נו, בטח על סבא שלי. אני אגיד בסוד לסבא ולכולם, סבא, אין כמוך בעולם. אני אגיד בסוד לסבא ולכולם, סבא שלי. סבא אותי מפייס בפינוקים בשוקולד וגם בקרמבו אחד. עליו אני הכי סומך, אליו אני תמיד הולך. היי דד לסבא יחיד, כי סבא שלי הוא הכי. אני אגיד בסוד לסבא הוא